שירה, אני שומעת אתכן עושמות, דיפשות. טוב, אם אתן גם ככה הערות, אז קום, צאו מהמיטות, תתלבשו ותסדרו את החדר המצביע הזה. אויש, מסריח כאן. כדאי שהחדר הזה יהיה מוכן למסדר לפני ארוחת הבוקר, או שאין ארוחת הבוקר. אבל עכשיו אמצע הלילה. זה לא מעניין אותי. כי אם הרצפה הזאת לא תבריג כך שאוכל לראות את הפרצוף שלי עליה, הטוסיקים שלכם יראו את החבורה שלי. זה ברור? כן, ניסני גם.